שידאג לו לאוכל, לזה שהוא היה, כתב לו גנב. אנחנו ישבנו, ישיבה, היה קאפו אחד שהיה מרביץ, במיוחד. וניסו לדבר איתו, להזהיר אותו, הוא לא תפס. והיו מוכרחים לחסל אותו. אז מה? בערב, כשהוא התרחץ, היה חדר חצה. מה זה היה חדר חצה? קרה כזו מאבן, מצוקה מאבן, בטון מאבן, באמצע היה עמוד עם ברזים מסביב. בשביל להתרחץ. פתאום בערב אחד חיבה את החשמל במקלחת, בחדר חצה, שניים תפסו אותו, הכניסו לו את הראש בין הרגליים, והורידו לו על הקצה של הקערה, עם הגב, וזרקו אותו. כמובן, כשחיבו את החשמל, אז כולם שהיו בפנים ברחו, כי במקום איפה שמרביצים, לא כדאי להישאר. והם השאירו אותו, אחר כך מצאו אותו, לקחו אותו לבית חולים, כבר אי אפשר היה להציל אותו. אז גם כן, אנחנו החלטנו שאין ברירה, מוכרחים לחסל אותו. או שפעם אחת היה אחד שהיה לא כל כך רע, אבל היו צריכים ללמד אותו לקח. אז מה עשו לו? הכניסו אותו לבית שימוש, טבלו אותו בתוך החרא, ואמרו לו, עוד פעם אתה תרביץ לאנשים, אנחנו גם את הראש נכניס. אם אתה תספר לך מה עשו לך, אתה תהיה מת, תשתוק. הוא לא דיבר והוא לא הרביץ כבר. היו כאלה חכמים, כמו הקאפו שלי. אני זוכר אותו ב-42. הוא היה שטומדיסט, יהודי. שמו, אתה זוכר? היינריך אייגנר. הוא היה מרביץ לאנשים. ב-43 הוא נעשה קאפו. הוא היה בן אדם אחר לגמרי. לא אותו בן אדם. הוא דאג לאנשים, הוא דאג שיהיה להם על מה לאכול, הוא דאג שיקבל נעליים טובות. הוא תפס את העניין, הוא היה מאוד חכם, שפה ישתנה הדבר, הוא שינה את אורו. העיקר אחי, ביום אחרי זה, הוא שכב בפנימית בתור שומר לילה. ואז ראו אותו, דיברו איתו, וקיבלו אותו גם כן למחתרת. כן, זה אתה סיפרת לנו איך שהוא התקבל כן. למחתרת. אז אם נסכם את הפעילות של המחתרת היהודית... זה לא יהודית. אבל הייתם יהודים שם. גם יהודים. כן, אבל... היו גם הרוב היה, ההתחלה הרוב היה גרמני. בהתחלה. כן. גרמני? גרמנים. הצפל הזה, הרופא הזה, הוא היה מגרמניה. סטפן היה מגרמניה. כן, אבל כולם היו יהודים. לא, גרמנים, ממש. הם היו מלוחמי ספרד, שחזרו מספרד אחרי המלחמה, והכניסו אותם למחנה ריכוז. והם נחלשו. הטוב היה בזה, הגרמנים לא האמינו לאלה עם המשולש האדום. כי זה פוליטי. אז מה? כן. אבל אלה שחזרו מספרד, הם רובם קיבלו משולש ירוק.
הם פושעים. אז אם ניקח את כל העניין הזה של המחתרת, מה היה האחוז של הלא יהודים ומה היה האחוז של היהודים במחתרת הזאת? בהתחלה לא היו יהודים. היה כמה יהודים. כן. לאט לאט אנחנו היינו הרוב. זהו. אבל ההתחלה, זה לא היה קשה כבר להיות במחתרת כמו אני, ועוד זיגמונד והרמן, שאנחנו קיבלנו אותם. זיגמונד היה קומוניסט, הרמן היה סוציאל דמוקרט. אבל ראינו שזה אנשים שאפשר לסמוך עליהם. זיגמונד הוא לא כל כך, זהו האחרון שקיבלנו אותו, הוא היה בתא שלי. היינו יחד בבוכנוולד. טוב, זה אני אספר. זה אנחנו נספר אחר כך. גם השאלה, איך הגרמנים עצמם לא חשדו בגרמנים האחרים שהם יותר מדי איתכם בקשרים? הם חשדו, אבל הם לא ידעו מי. למשל המשקע הזה, שעמד על יד השער הרוסי, הם חשבו אותו לאיש שלהם, שהוא מלשין להם. כן, זה סיפרת לנו. רק... נכון. היו שני אנשים, שני חברים מהמחתרת, שהם היו יוצאי ספרד. יהודים פולניים שהיו חיילים בספרד. והם עבדו יחד, היה קומנדו בטון קולונה. הם עבדו יחד. הם עשו כל מיני תתקונים בטון, איפה שהיה צריך לצקת בטון. והם, היה להם, הם קיבלו עוד אחד, קראו לו ליאון דיאמנט. הוא היה מגרמניה, מקלן. אז לאט לאט הוא נכנס איתם יחד למחתרת. היה לו אח, פרדי דיאמנט, שהיה במחנה, והאח שלו לא ידע שהליאון הזה הוא איש מחתרת. והם קיבלו אחר כך פולני אחד לעבודה שם אצלהם. זה בבונה עדיין. בבונה. והאמינו לו שהוא נאמן. אבל הוא קיבל רגליים קרות. בסוף 44 קיבלנו הוראה, לא סוף 44, זה היה כמה חודשים לפני הסוף כבר. קיבלנו הוראה לישון עם הנעליים. החליטו, הוא היה לו קשר מבחוץ, הוא אמר ככה שיש לו קשר מבחוץ, ויכולים להגין בריחה המונית. וסיפקו לנו כבר דלי עם פלפל, בגדים של הצבא, חופשות של הצבא, אישורי חופש. עוד לא, כל התעודות של 50 איש שהיו כבר מוכנים, רק עוד לא היו תעודות. וחיכינו להזדמנות לשים תעודות, ובהזדמנות הראשונה להסתלק. והוא קיבל רגליים קרות וילשין, הפולני. לקחו את שלושת החברים האחרים, מצאו אצלהם בתוך מחסן של הבטון קולונה, מצאו את הבגדים, את הפלפל ואת הכל, והתחילו לענות אותם. בזמן הזה כבר לא הרגו, לא הוציאו להורג אנשים שרצו לברוח. באותו הזמן מי שרצה לברוח נתפס בבריחה, שמו לו נקודה אדומה ואסור היה לעבוד מחוץ למחנה. אבל אותם, מכיוון שמצאו 50 חליפות ו50 תעודות והכל, עינו אותם שיגלו מי היתר.
וכמו שהם לא גילו בהתחלה, ככה הם לא גילו בסוף. בסוף יצא פסק דין לתלות אותם. ותלו את כל השלושה מהבטון קולולה. וכשתלו אותם, הם לא נתנו להקריא את פסק דין המוות. הם התחילו לצעוק, חברים, אנחנו אחרונים, אחרינו הם יבואו, שיחיה החופש, סיסמאות כאלה, אז קודם תלו אותם, ואחר כך הקריאו את הפסק דין. אני פגשתי את אח שלו אחרי המלחמה, הוא היה בקיבוץ בוכובד, נס עשרני, פרדי דיאמנט. הוא לא היה לו מושג בכלל מה אח שלו עשה. הוא ידע רק שביום שתלו אותו, הוא קיבל להיות בבית חולים. למה? ליתר ביטחון, כי הגרמנים תמיד חיפשו קרוב משפחה שהוא יהיה התליין. אז ליתר ביטחון הכניסו אותו ליום אחד לבית חולים. אבל למה עשו לו את זה? מי עשה לו את זה? הוא לא ידע. עכשיו, לאן הגענו? לבוכובד. לא, אתה רצית בהפסקה, סיפרת לי על... דיברנו עם בחורים, חשבו על בחורות, או לפעמים ערערו. טוב, זה היה ברור שכולנו קיבלנו, בתוך האוכל קיבלנו חומרים כמו שהבחורות קיבלו, שלא גם כן נגד דחף מיני, גם אנחנו קיבלנו. בחורות השנה אחרי זה עוד לא קיבלו וסת. עשו. ידעתם שמכניסים לכם את החומר הזה? נו, אז מה אפשר לעשות? לא לאכול? לא, לא, לא. השאלה אם ידעתם. ידענו. יום אחד אנחנו קיבלנו מימיות. מה המימיות? התחילו לחלק לנו מיץ לפני היציאה לעבודה. מילאו את המימיות עם... היה מיץ לימון ומיץ תפוזים או משהו כזה, עד שהתברר לנו שזה בכלל לא מיץ ולא לימון ולא תפוזים. זה היה כדור אחד גדול שהיו מערבבים את זה 500 ליטר מים ונתנו לנו את זה כניסיון, איך זה ישפיע עלינו. תפסנו את זה שזה ניסיון, הפסקנו לשתות, הפסקנו לקחת את זה, אז הגרמנים עלו על זה שלא לוקחים את המיץ הזה. התחילו לבדוק את המימיות, אם אנחנו לוקחים את זה. אז הרביצו, אז לקחו את זה. אבל שפכו את זה, אנחנו כבר פחדנו לשתות את זה. זה היה גם כן מכות. בשביל לתת מכות, אז לא סתם אי אפשר להרביץ. צריך לתת המטלה. בינואר 43 קיבלנו מגיני אוזניים. זה היה חתיכת פלדה עם שתי קונכיות כאלה מבעד לשים על האוזניים. בשביל מה זה היה? בשביל להרביץ. אם שמת את זה, מי נתן לך פקודה לשים את זה? קיבלת מכות. לא שמת, למה קיבלת את זה? קיבלת מכות. אז תוך מהירה למדנו איך לענות. קיבלתי, אבל לא קיבלתי פקודה לשים אותה. כן, אנחנו עכשיו מחתרת בוכובד. הגענו לבוכובד, המחתרת העבירו אותנו ישר למחנה הקטן שהיה גדול, לצריף של היהודים, והתחלנו לצאת לעבודה. חבר אחד
שצורף אלינו מבוכנוולד לתא שלנו. בוכנוולד היה מחנה מאוד מאורגן מבחינת האנשים בתוכו. המחתרות היו כמעט רסמי. לא היה יכול להיות בעל תפקיד בבוכנוולד שלא היה מישהו שאחראי, איזושהי מפלגה. היו סוציאליסטים שהיה קשר ביניהם, היו כל מדינה, היו צרפתים, היו נגיד סוציאליסטים צרפתיים. אז לפי הכמות, אז הוטל עליהם לשלוח להיות קאפו. המפלגה הייתה אחראית עבורה. לא יכול היה להיות בעל תפקיד מישהו בבוכנוולד שלא היה מהמחתרת. והילדים הגרמנים ידעו את זה, לא ידעו את זה, אבל לא הייתה להם ברירה. היו מוכרחים לקבל את זה. אנחנו היינו מקבלים כל יום, לא כל יום, אבל מזמן לזמן, ביולטין, פלייר, שהיית קורא בו ומחזיר אותו הלאה. מה בדרך כלל היה בבולטין הזה? בביולטין הזה, למשל, כשקיבלנו תשובה מאייזנהאואר. בוכנוולד היה מחנה שהיה על ראש ההר. והמקום הכי גבוה במחנה עמד שם מבנה בנוי. הכל היה צריפים. זה היה מבנה בנוי אחד, שהיה בו, למטה הייתה מרפסה, בקומה הראשונה היה מטבח, והיה לה שם מעלית. ועל המעלית היה גם ביתן איפה שעמדו המכונות. שם בביתן הזה ישב איש משלנו ותצפית. האמריקאים הגיעו 12 קילומטר מבוכנוולד בארפורט ונעצרו. היו אנשי מחתרת מצרפת גם כן בבוכנוולד, והם התקשרו עם המחתרת הצרפתית שהאמריקאים עומדים 12 קילומטר מבוכנוולד, עם נקודות ציון מדויקות איפה נמצא כל דבר של הצבא הגרמני, שאין הרבה חיילים, אין הרבה צבא, שיזוזו, כי יש 80,000 אנשים בבוכנוולד. היינו אז 80,000 אסירים. יום אחד בביולטין היה כתוב שבמטה של אייזנהאואר הודיעו שלא ישנו את התוכניות של המלחמה בגלל 80,000 פושעים. זו פעם הראשונה ששמעת את השם אייזנהאואר. באותו היום היהודים לצאת. רצו לקחת את היהודים. אז ריכזו את כל היהודים בחדר, היה שם אולם גדול, ריכזו את כל היהודים באולם הזה, ולמחרת בבוקר היו צריכים להוציא אותם לטרנספורט. במסדר של ערב, הרפורטפירר אמר כבר, מה אתם חושבים, האמריקאים צריכים אתכם? אני רואה כאלה שגידלו קצת שערות. מחר בבוקר מי שיהיה עם שערות יקבל את העונש שלו. ואז באותו הערב היה יודן אנטרטן, והכניסו את כולם לצריף הזה. ושמו שוטר של המחנה לשמור עליהם שלא יצאו מהצריף, ואת המפתח של הצריף לקח איש האס-אס. למחרת בבוקר באו לקחת את האנשים, הצריף היה ריק. עשו חור בקיר האחורי וכולם ברחו. בבוקר לא היה מי לקחת. אבל אני רציתי לספר משהו אחר בינתיים. כן, רצית...
בבונה המחתרת הייתה כולה סמויה. אסור היה לדעת, אנחנו מאוד נזהרנו שמישהו ידע שקיים דבר כזה. בבוכנוולד המחתרת היה כמעט גלויה כבר. ברגע שהיה יודן אנטרטן, נעלמו הלאגה קאפו, הלאגה אלטסטר, כל השרייפשטובה, כל האלה נעלמו. בעלי תפקידים נעלמו בתוך ההמון. קראו להם לשער, רצו לתת להם את ההוראות, כי בדרך כלל הגרמנים נתנו פקודה והאסירים ביצעו את הפקודה. כולם נעלמו והם קראו ברמקולים, אסיר מספר זה וזה לבוא לשער, אסיר מספר זה וזה לבוא לשער, אף אחד לא בא. ברגע הזה שהיה יודן אנטרטן, לא היו יהודים. מה זאת אומרת? לכל אחד היה משולש. משולש לפי העונש. אדום, ירוק וכל הזה. ליהודי היה נוסף פס צהוב. אז היה כבר לא מגן דוד, פס צהוב. ובתוך המשולש היה אות. F צרפתי, R היה רוסי. באותו רגע שהיה יודן אנטרטן, חילקו לנו מספרים חדשים, אותו המספר, אבל בלי הצהוב. זאת אומרת, אתה צרפתי, רוסי, כל אחד לפי זה, איזה שהוא רצה. הצריף של היהודים נעשה ריק. למחרת בבוקר באו הגרמנים, נכנסו לתוך המחנה הבלוקפירר, והם חיפשו יהודים. הם מצאו איזו קבוצה קטנה, והוציאו אותם. מי שלא, הרי לא היה אף אחד כבר עם סימן של יהודי, וכל האסירים אותו הדבר. רק פעם אחת עשו את זה, יותר כבר לא נכנסו למחנה. הם דרשו שהמחנה יביא אותם. אז נתנו, המשטרה עוד נשארה, אבל כולם היו אנשי מחתרת. אז הם עוד נשארו. אז הם קיבלו פקודה לאסוף אנשים למשלוח, לטרנספורט. כבר התחילו, רצו לשלוח אחרים, לא רק יהודים. אז הם כל היום רצו להרכיב משלוח. בערב, כשהיה כבר חושך, הצליחו לרכז משלוח. אז אמרו להם, תחזיקו אותם על מגרש המסדרים, מחר בבוקר נצא. למחרת בבוקר אף אחד לא היה על המגרש מסדרים. עוד יום אחד. אז הם כבר לא הייתה להם ברירה, התחילו להוציא בערב. כל היום היו רצים עד שמוציאים, לא הפסיקו לתת לנו אוכל. המנות כבר לא קיבלנו. קיבלנו מה שבשלום היה מרק מסלק, אפילו מלח לא היה להם כבר. זה האוכל שקיבלנו. וככה ניסינו לסחוב את זה כמה שיותר. ואחרי כמה ימים טובים, הצבא האמריקאי זז. וכשראו מהתצפית שהצבא האמריקאי הגיע לצומת הדרכים שהובילה לבוכנוולד, אז היה מרד בבוכנוולד. היה לנו תת מקלע אחד וארגזי עם רימונים. אני כבר לא הייתי בבוכנוולד. אנחנו יצאנו
ביום האחרון 100 אנשי מחתרת בטרנספורט האחרון, כי פחדנו שבסוף נשאר רק אנשי מחתרת, ואז יחסלו את כל המחנה. אז כל אחד מאיתנו קיבל בגדים אזרחיים. רגע, אתם קבעתם לעצמכם שאתם עוזבים אתם בעצמכם? במחתרת כן. קבעו שצריכים להתחיל להוציא אנשי מחתרת, כי זה מסוכן להישאר בבוכוואד. כן. אז כל אחד, מה שמיועד היה לצאת, אז קיבל בגדים אזרחיים וסכין. ויצאנו 100 איש עם הטרנספורט הזה האחרון. אני, האחי וכל אלה שבאנו בבונה. היינו בטרנספורט הזה, מהתא שלנו. אתה רצית לפני זה גם לספר לנו על התאבדות של חבר שלך. כן. אמרת לי בהפסקה, ועל השמירה בבוכנוולד. אנחנו התחלנו לעבוד עבודה רגילה בבוכנוולד, ואנחנו מה עשיתם? מה בדיוק עשיתם? אנחנו כרתנו עצים לבנה וחתכנו אותם לחתיכות קטנות בשביל לעשות, במכוניות בגרמניה כבר לא נסעו על דלק, נסעו על גז. את הגז היו עושים מעצים. היה גז גנרטור כזה על כל האוטו, ואנחנו חתכנו את העצים לחתיכות קטנות שאפשר לעשות את הגז וזה. זו הייתה העבודה שלנו. ובעבודה הייתה תאונת עבודה. רגע, אתם חתכתם עצים במכונות. לחתיכות קטנות. חתיכות קטנות, כן. ומשם העבירו את זה לגרמנים. הגרמנים לקחו את זה. לתעשייה של לא היה תעשייה. המכוניות בגרמניה היה לה טרקטור. כן, אבל זה לתעשיית המכוניות. לא. להסעת המכוניות. כן. הם נסעו על עץ. כן, הבנתי. כן. אז חבר שלנו נפל עליו בול העץ, והוא מעך לו את כף הרגל. הכניס אותו לבית חולים, והוא החליט, הוא היה בלגי. מה שמו היה? לא זוכר. צירפו אותו, הוא לא היה מבונה. הוא היה ממחנה אחר הגיע, אבל צירפו אותו לתא שלנו. הוא היה איתנו יחד. והכניס אותו לבית חולים, והוא החליט שאין לו מה לחיות. שבלי רגל, אין לו מה לחיות, אין לו אף אחד. וכמה שניסו לשכנע אותו שיהיה אפשר לעשות פרוטזות, שזה לא סוף העולם, הוא החליט, אין לי אף אחד, אין לי בשביל מה לחיות, והוא התחיל לדוח. עם כל התרופות שקיבל וכל הטיפול שקיבל, הוא דעך מיום ליום, הרופאים לא ידעו עצה. ניסו להאכיל אותו באופן מלאכותי, לא הלך. הוא החליט למות והוא בסוף הוא מת. רק מהרעיון הזה שהוא רוצה למות. אנחנו יצאנו מבוכנוולד ביום האחרון, אחרי שלמחרת הבונה מחנה השתחרר, אנשי המחתרת זרקו רימונים על השמירה, ולאגה אלטסטר, שהיה איש מחתרת, עם התת מקלע נכנס לבלוק פיררשטובה, והוא עוד קיבל את הטלפון לפוצץ את המחנה. כל המחנה היה מסביב מוקשים לפוצץ את המחנה. אז הוא כבר קיבל את הפקודה. לקחו בשבי את האס-אס, וגם את הרפורט פירר לקחו בשבי. אתה לא היית כבר אז. אני לא הייתי, אנחנו יצאנו
וישנו בלילה על הפסי רכבת. רגע, יצאתם ברגל? עד לפסי רכבת לוויימאר. כן. בלילה השכיבו אותנו על פסי הרכבת, וישנו עד הבוקר. בבוקר ליווה אותנו שני אווירונים אמריקאים. ליוו אותנו מבוכנוולד עד לוויימאר. הסתובבו מעלינו. יצאנו, ובבוקר העמיסו אותנו על קרונות. שוב פעם, בחורף, כשנסענו מאושוויץ לבוכנוולד, נסענו עם קרונות פחם, קרונות סגורים, פתוחים. כשיוציאו אותנו מבוכנוולד, הכניסו אותנו לקרונות קטנים של 6 סוסים, לכל קרון. זה היה בשביל בבעלת בימות. 100 איש לתוך קרון. הכניסו אותנו לקרונות, התחלנו לנסוע, רק אחרי הרכבת התחילה לזוז, אחרי רבע שעה או פחות מזה, ירדו האווירונים וירו בקטר. והקטר היה רעש, והרכבת נעצרה. לאן הם רצו להעביר אתכם? לא יודעים. לדרום גרמניה. ואנחנו בתוך הקרונות התחלנו לצעוק. בסוף הגרמנים פתחו את הקרונות ונתנו לנו לשבת על יד הקרון. כי בינתיים נעשה צהריים. חם. אנחנו בתוך הקרונות, כבר בחוץ, ואז החליטו לחלק לנו אוכל. נתנו לנו, על כל 20 איש נתנו לחם אחד של קילו ומשהו, וקופסת שימורים, בשר סוס של קילו, על 20 איש. איך לחלק את זה. אבל בכל אופן מצאו דרך איך לחלק את זה פחות או יותר בסדר. בעצם זה, אתה אכלתם בשר אחרי ששנים לא נגעתם בבשר, נכון? למה לא נגענו? איפה אכלתם? בבונה היינו מקבלים נקניק. היינו 3 פעמים בשבוע, היינו מקבלים 50 גרם נקניק בבונה. בבונה קיבלנו אוכל כפול מזה מה שבבוכנוולד, כי בבונה נחשבנו פה עובדי עבודה קשה. שהבית רצו להגיע. בבוכנוולד קיבלנו עוד חצי מזה. למשל במקרה הזה, כמו שאתה מתאר, שסיפקו לכם בשר של סוס, מי היה מחלק את זה? מי קבע כמה כל אחד יקבל? זה ביניכם, תתחלקו. אז מצא כבר אחד מצא חתיכת עץ, הוציא איזה חוט מהבגדים, עשה מזה משקל, ושמו משני הצדדים, זמן היה, ואחר כך עשו הגרלה, כל אחד עשו 20 רעימות, וכל אחד איזה רעימה שיקבל, לפי הגרלה. בבוכנוולד היה קורקט. אנחנו היינו מהמחתרת, כולנו מהשי מחתרת. אני ראיתי על יד הקרון של ה-SS, חילקו קפה לחיילים. אז אם יש קפה, אז גם בצה"ל צריך לשתות קפה, לא? היה לי סיר של 2 ליטר, ספל כזה עם ידית. זה סחבתי מבוכנוולד. אם במקרה שיהיה משהו, שיהיה במה לאכול. ראיתי את זה, לקחתי את הספל, ואני הולך לקרון. בינתיים ראיתי כבר שהמפקד של הרכבת, הוא היה איש SS מבונה.
Hauptschiffer שטויטן. ואני על יד הקרון, שם עומד חייל ומחלק קפה. והוא מחלק קפה לתוך כלי של הצבא. ופה שם, כמובן שחיכיתי שחיילים כבר לא באו. אני ניגשתי, שמתי את הספר על הזה, והוא בתוך הקרון, שמתי את הספר, אז הוא מסתכל, מרים את הראש, רואה שזה אסיר ולא אס-אס, כי ראה ספר שונה. הוא הרים את הראש, ראיתי שיש לו פרצוף רוסי, לא גרמני. אמרתי לו, תשפוך ברוסית. הוא ככה נרתע קצת. אמרתי לו, אומרים לך תשפוך, תשפוך. והוא שפך. אני הולך, חוזר, מתחיל לחזור עם הספר לקפה לחבר'ה. פתאום בא אופנוע. הוא שואל איפה מפקד הרכבת. כשהוא אמר איפה מפקד הרכבת, נתתי צעקה, Hauptschiffer שטויטן. כלומר? שאני קורא למפקד הרכבת. כן. האס-אס ראו שאני קורא למפקד הרכבת בשמו, אז השאירו אותי לעמוד שם. הוא הגיע, אז הוא אמר לו, פנצרשפיצן ויימאר. כלומר? טנקים אמריקאים בוויימאר. חזרתי מהר לחבר'ה, weiter marschieren, לצעוד הלאה. שאנחנו לא נחכה, שנתחיל לא לחכה לרכבת, שנתחיל לצעוד בצעדה. באתי לחבר'ה ואמרתי מה ששמעתי, תקף נעמדנו 100 איש, והיינו הראשונים, ואחרינו כולם. אנחנו היינו 100 הראשונה, והתחלנו ללכת. הלכנו מה שיותר לאט, והיינו מתחלפים בינינו, שאלה שהלכו הראשונים, כל פעם קיבלו מכות, שהלכו מהר יותר. האם היחס של, אנחנו כבר בסיום, בסיום. אנחנו כבר בסיום המלחמה, האם יחסם של השומרים לא השתנה לטובה? לא, הם הבינו שהם הפסידו במלחמה. אבל יש להם רובה ביד. כן, אבל השאלה שלי, האם הם... מה שהם חשבו, אני לא יודע. לא מה שהם חשבו. אני שואלת, האם הם לא שינו את יחסם כלפיכם? שינו, היה שינוי גדול מאוד, בין 42 ל-44. כל זמן השתפר המצב. ב-42 המחנה שימש כחומר גלם לקרמטוריום. בסוף 43 אנחנו כבר היינו פועלים, שכל עוד שיש לך כוח לעבוד לא צריכים להרוג אותך. זה הבדל עצום, שאסור להרביץ סתם, הוציאו פקודה לא להרביץ. זה היה כבר, היחס היה שונה לגמרי. זה היה בין יום ולילה. הלאגרפירר שלנו התחיל ללמוד רוסית. המישקה הזה היה המורה שלו, לימד אותו רוסית. הם כבר התחילו לחשוב מה יהיה אולי. אנחנו צעדנו עד שהגענו לינה. הגענו לינה, מצד של הכביש היה שם חורשה, ישבו אנשי תות. היה פולנים וכל מיני אחרים שרצו להיות גרמנים, ואותם גייסו לצבא לעבודה. היו להם מדים חומים, לא מדים של הצבא.
והם היו רק לעובדים. אז פתאום הם נזכרו שהם פולנים, והתחילו לצעוק לנו בפולנית, לאן אתם הולכים? אנחנו כבר קיבלנו פקודה לחכות פה לאמריקאים. כשהם אמרו לנו את זה, התיישבנו על הכביש. בא המפקד המשלוח, היה לו אופניים. הוא בא עם האופניים, מה יש פה? הוא אומר, תשאל אותם. הם אומרים לו שקיבלנו פקודה לחכות לאמריקאים. ופה עם 5,000 איש נמצא באמצע הכביש. מה לעשות איתם? אז הוא נתן פקודה להיכנס לתוך העיר. לינה. לינה. נכנסנו לתוך העיר ינה. העיר הייתה שקטה, היה אפריל, הכל פרח. כן, התחילו להריץ אותנו מהר יותר. אנחנו כבר לא היינו הראשונים. איך לא היינו הראשונים? כי אנחנו נכנסנו לאיזשהו חוף, ושם הייתה ז'נדרם, ואומר, אתם הולכים הפוך. אתם לא הולכים, בגשר, כבר אין פה גשר, שם עברה אלבה. אתם לא יכולים לעבור כבר פה. אז שוב פעם נעצרנו, והוא מצא קבוצת קצינים גרמניים, הוא דיבר איתם, והם עצרו את הפיצוץ של הגשר האחרון, עד שאנחנו נעבור. אז אנחנו כבר היינו האחרונים, כי התחיל משמה ללכת לכביש הזה. וכך כולם אמרו, אנחנו האחרונים, ואז התחילו להריץ אותנו במכות. עדיין במכות. כן. והזכרתי קודם, כשעברנו את פולניה, הפולנים חיכו לנו בתחנות ומכרו לנו בקבוקוני מים, עבור תמורת שעון או נעליים או משהו כזה. כשעברנו את צ'כיה ברכבת, ברכבות פתוחים, האוכלוסייה עמדה על הקשרים מתחת שעברה הרכבת, וזרקו לנו לתוך הקרונות לחם וסמיכות. כשרצנו בתוך העיר ינה, גרמניות רצו איתנו יחד ונתנו לנו מים לשתות, עם דליים ומים. כשעברנו את הגשר, ראינו שעברנו למעשה את החזית. כי מצד שני של הגשר היו שם חיילים עם תותחים ועם פנצרפאוסט וחיכו לאמריקאים. מצד הזה של הגשר לא היה כבר צבא גרמני. אז התחלנו לדבר, אני ואחי, שצריכים לברוח. עוד פעם, מצד המוות לא נחזיק מעמד. ואחרי שרצנו כמה קילומטרים, בינתיים נעשה חושך, ומצד הדרך לנוח. אנחנו יושבים כל הקבוצה, אני, הרמן, שני ההרמנים, זיגמונד ואחי, אנחנו יושבים יחד, ואני שומע איזה רשרוש של מים. אני אומר לאחי, אני שומע מים, אני הולך לבדוק. אז גם הוא הולך. הגענו לנחל קטן, היו מים זורמים. אחי התכופף עם הסיר, לקח את הסיר בשביל לשתות, ואני בינתיים מסתכל בסביב, לא רואה שמירה. אני אומר לו, ואנחנו בדרך כבר דיברנו שבהזדמנות הראשונה צריכים לברוח. אחרי שאחי גמר לשתות, נותן את הספל, ואני אומר לו, איצ'קה, הדרך פתוחה, אנחנו מחוץ לשמירה.
אפשר לברוח. נתן לי את הספר, ואני לקחתי ספר, לקחתי מים, התחלתי לשתות, בינתיים הוא חשב שאני אמרתי בוא נברח. ואני גמרתי לשתות, הספר היה גדול שהסתיר לי את כל הפנים, השכננו. אני חוזר חזרה לחבר'ה, האח שלי פה, לא, הוא ברח. יש פה אפשרות לברוח. אני הולך. יש פה, בואו, יש פה אפשרות. הם לא רצו, היה להם עוד חתיכה לחם, נתנו לי ביס אחד וביס לאחי, מהחתיכה האחרונה שהייתה להם, ואני הלכתי והתחלתי לחפש את אחי. כמובן עברתי את הנחל, נכנסתי את הנחל בתוך הנחל, השארתי את הבגדים של האסיר, אני כבר בבגדים אזרחיים, עברתי כברת דרך בנחל, שלא יישאר עקבות, ויצאתי מהנחל, והתחלתי לקרוא לאחי. היה לנו סיסמה. איפה זה היה? ביערות על יד ינה? לא, זה היה בשטח שטוח. אבל עדיין בסביבות ינה. בסביבות ינה. אני מתחיל לקרוא, נותן את הסימן שלי. אני דיברתי עם יצחק שיהיה לנו סימן איך לקרוא אחד לשני. ופתאום אני שומע מישהו עונה לי. מחכה קצת, זיגמונד בא. זיגמונד היה בשני ראשים יותר גדול ממני, היה גם מבוגר יותר ממני. ואל תצעק, יגלו אותנו. אמרתי, אני מוכרח למצוא את אחי. אתה רוצה ללכת איתי? בוא. לא? אז תעזוב אותי לבד, אני מוכרח למצוא את אחי. אז הוא לקח מרחק, ואני המשכתי לקרוא, עד שקיבלתי תשובה. עכשיו לאחי היה נעליים 45, ורגל 42. כל פעם היה מאבד את הנעל. והזיגמונד הזה כבר הצטרף עלינו, הולכים כבר יחד, אבל הוא לא נותן להוציא הגה מהפה. והאחי תמיד נשאר מאחור. והגענו לאיזשהו קיר תלוי ביער. זה היה שם שיחים. החזקנו בין שיח לשיח, טיפסנו על הקיר תלול, כי אם זה פה קשה לעלות, אז פה לא יחפשו אותנו. ואיבדתי את יצחק, את אחי. עלינו לראש ההר, שם היה יער, נשארתי, מנסה לקרוא לאחי, לא עונה, החלטנו לישון במקום הזה. כבר הלילה היינו כבר במקום הזה, זיגמונד איתי, בבוקר אני אומר, זיגמונד, אני הולך לחפש את אחי. לא, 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 אתה לא תחזור. הוא שלנו סיפר תמיד שהוא היה גיבור וזה, ועשה דברים. הוא רעד כמו עלה ברוח. אמרתי, זיגמונד, מה אתה מפחד כל כך? אתה ילד, אתה עוד לא מבין, אנחנו כמעט חופשים כבר. עכשיו לאבד את החיים, והוא רעד כולו. בסוף הוא הסכים לזה שהוא ילך לחפש את אחי. שאני אשאר במקום שהוא ידע איפה נקודת הציון. כמובן שהוא לא חזר. אני שכבתי שם, כיסיתי את עצמי עם העלים ביער, שלא... ומה קרה עם זיגמונד? זיגמונד הלך, לא חזר. לא חזר, אחרי ששכבתי מספיק שעות, נמאס לי, קמתי, התחלתי ללכת ביער. אולי אני אמצא את אחי. פתאום אני שומע איזה רשרוש, אני מתקדב בשקט,
יושבים כמה פולנים שם. לא, זה לא זה. אני ממשיך, הגעתי לשם לאיזה מרחק, והיו שם קבוצת פולנים. שגם כן היו, ברחו מבוכובד. אחד בין אלה היה לו משקפת. מאיפה משקפת? בבוכובד יצרו משקפות. משקפות צבאיים. אז הוא גנב לו משקפת. הוא הלך עם המשקפת. והם החליטו ביניהם שהיה אחד שאומר שהוא מכיר את הדרך, הוא היה פה באזור, שהם רוצים ללכת לארפורט, לא דרך הכבישים, דרך השדות. זה רוצה ללכת איתם יחד, הם אמרו לו, תשמע, אתה עם המשקפת, אנחנו לא רוצים אותך. למה? אם יתפסו אותנו, אתה עם המשקפת כבר חשוד. תשאיר פה את המשקפת, אתה יכול ללכת. הוא השאיר את המשקפת, והוא הלך איתם. אני חוסר עקבותיי, אולי נמצא את אחי, שומע שוב פעם רשוש, מתגנב, זה היה כבר קרוב לכביש. אליהם, גם כי הם פולנים שברחו מבוכובד. אבל אני לא אומר להם שאני יהודי. אני אומר שאני רוסי. כי אני זוכר מה שהיה עם חיים, שהפולנים מסרו אותו לגרמנים. ואנחנו יושבים למחרת, הלילה עבר עוד לילה אחד, למחרת אנחנו רואים על הכביש יש תנועה. כי ראו מרחוק את הכביש. יש תנועה, אבל לא יודעים מי זה. יש מכוניות. אז אני החלטתי שאני אלך להביא את המשקפת. אני הולך לשם, איפה ששאלנו את המשקפת, שם את המשקפת עליי, ואני מתחיל לחזור. ושכחתי את עצמי. פתאום לקראתי באים שני ילדים מהיטלר-יוגנד. במדים של ההיטלר-יוגנד באים לקראתי. אני עושה חשבון, אם אני אתחיל לברוח, הם ירדפו אותי. מה לי לעשות? אני הולך לקראתם, כשמתקרבים אני נותן להם פקודה עצור. הם עוצרים, מסתובבים, ראיתי שיש להם תרמילים. אני נותן להם פקודה להוריד את התרמילים. והם מורידים. איך אתה מסביר שהם נהנים לפקודות שלך? כי אני לא נותן פקודות, אני נובח פקודות. בכל אופן, היית במשקל ירוד, ודאי... לא הייתי במשקל ירוד, כי עדיין לא? אפילו אחרי בוכובד לא היית במשקל ירוד? הייתי רעב מאוד, אבל לא ירוד עוד. לא שקלתי 30 קילו. לפחות 40 קילו שקלתי. גם כן זה מעט מאוד. טוב. זו השאלה, איך אתה מסביר שאותם בחורים צעירים... כי אני נבחתי פקודה. מההיטלר-יוגנד, רק בגלל שנבחת? רק בגלל שצעקת עליהם? כן, כי זה הטבע של גרמני ממלא פקודה. נתתי להם צער, halt, עצרו, קר, הסתובבו, רוקסק runter, הורידו, קלמות, ראוס, לא רקן את התרמילים, ריקנו. כן, לפני זה אמרתם 3 צעדים קדימה צעד. הם צעדו 3 צעדים, אני ניגשתי לתרמילים, בדקתי מה יש שם, מצאתי חתיכת לחם, יבש, איזה 20 גרם או משהו כזה, אבל אבן.
לקחתי את הלחם, נסוקתי חזרה, נתתי להם פקודה להסתובב, קלמות ריין, נכניס את הבגדים בחזרה, רוקסקי אוף, נשים חזרה את התרמילים, קרט, נסתובב, עם לאופשוויץ, אוף. והם מילאו את הפקודה. ההגנה הכי טובה זה התקפה. אני לא צריך לתת להם זמן לחשוב. הם ברחו, אני הלכתי עוד קצת ורציתי לאכול את הלחם. עשיתי חשבון, לו הפולנים היו יודעים שאני יהודי, היו הורגים אותי, אז אני אוכל לבד את הלחם. מנסה לאכול את הלחם, זה לא יורד. אין לי רוק בפה, הלחם קשה, כמו לבלוע חצץ. אני לקחתי עשבים, יחד עם הלחם, ואכלתי את העשבים עם הלחם. גמרתי לאכול, חזרתי אליהם, לפולנים, למחרת בבוקר, גם עם המשקפת, לא יכולנו לראות איזה צבא זה. החלטנו לבדוק. התקרבנו לתוך הכפר, דרך השדות, היה שם כפר. יוצאת גרמניה, אז אני ניגש אליה ושואל אותה, האם הצלחנו להדוף את האמריקאים? אז היא אומרת לי, בשם אלוהים, האמריקאים פה כבר. אמרתי, חבר'ה, בואו. עלינו על הכביש והתחלנו ללכת חזרה לינה. תאמיני לי או לא תאמיני לי, אנחנו עברנו אחד שרכב על אופניים. יש לבן אדם כוחות נסתרים. והגענו לינה, הפנו אותנו למשטרה. אנחנו באים למשטרה, משטרה גרמנית נשארה עוד, נתנו לנו לאכול, נתנו לנו איפה לישון. אני יוצא העירה לחפש משהו, פתאום אני רואה אח שלי יושב. מחזיק קופסת שימורים שועית עם בשר, ועם קטרת עץ אוכל מהקופסה. קופסה גדולה של 5 ליטר כזו. הוא ראה אותי, הוא לא שאל מה, מו, איך. נתן לי את הקופסה, קח, תאכל. אחר כך התחיל לספר מה היה לו. מה קרה בעצם? לאן הוא ברח? הוא היה בתוך היער. הוא למחרת החליט לחזור. והוא נכנס ליישוב, וגרמנים תפסו אותו, רצו למסור אותו למשטרה. הוא איכשהו הצליח להתחמק. אחרי שהוא היה כבר בטוח, אז הוא נכנס העירה. אבל הוא קודם גנב קופסת שימורים מהצבא האמריקאי. אני גם כן. לפני שניגשתי למשטרה, ראיתי, היה שם בחצר אחד, עמד צבא אמריקאי. שם היה מטבח. על השולחן היו נקניקים, ערימה עם נקניקים, וערימה עם לחם לבן. לחם לבן לא ראיתי מפרוץ המלחמה. אבל אני לא ניגש ישר. אני קודם עושה את תצפית. ניגש אחד, כנראה שגם כן האסיר שברח,
מבקש משהו לאכול. הטבח נותן לו חתיכת לחם. אני חושב, מה זה חתיכת לחם? זה נגיסה אחת. אני ממשיך לעמוד, הוא הסתובב, החייל, אני, הופ, כבר נקניק אחד אצלי. ומחכה. הוא הסתובב עוד פעם, לקחתי לחם שלם והלכתי. היה לי כבר לחם עם נקניק, אכלתי כבר. ניגשתי עם אחי למשטרה, ואנחנו, מה לעשות, התאספו כמה אסירים היו שם במשטרה, מאלה שבבוכנוולד. אין קשר, אין שום דבר. אנחנו החלטנו, אנחנו חוזרים לבוכנוולד. חזרנו לבוכנוולד, זה כבר בינתיים עוד יום עבר. חזרנו בבוכנוולד, היה כבר חושך. שם פגשנו חברים, קודם כל נתנו לנו לאכול. מה האדם מרגיש אחרי, אתה זוכר את ה... ריק. לא יודע. ריק. אין עבר, אין עתיד, אין כלום. ריק. לא, אין לך לאן לפנות. ידעת, הייתה לך תקווה שמישהו עוד נשאר בחיים? לא. כי עברנו את אושוויץ. אז גם ידעתי שההורים זאת אומרת שגם תקווה לא הייתה לך. שההורים שלי אינם כבר. כן. המשפחה אינה. בבוכנוולד טיפלו בנו כבר יפה. היה שם כבר בית חולים, קיבלנו אוכל טוב. מי טיפל בכם? בוכנוולד היה ככה. אחרי שהשתחררו מבוכנוולד, פרצו את הגדר, אז המחתרת פרצה את הגדר. אבל האנשים הפשוטים רצו לכפרים לחפש אוכל מסביב. הגרמנים הלכו לינה להודיע שפרצו מהמחנה. ובא הצבא האמריקאי לבוכנוולד. ככה הם לא באו. רק אחרי שבאו לבוכנוולד והקיפו את המחנה עם שמירה, ושמו חייל אמריקאי בשער. והוא לא נתן לאף אחד לצאת, כי היהודים הולכים לגנוב. האנשים שבבוכנוולד הולכים לגנוב. אז בבוכנוולד היו גם שבויי מלחמה רוסיים. מאיפה שהם השיגו בגדים, אני לא יודע. היה להם נשק גרמני שלקחו מהחיילים. אחד רוסי בלבוש צבא רוסי, עם רובה גרמני, בא לשער, גם הוא שומר. בא עוד רוסי, הוא רוצה לצאת. האמריקאי אומר לו שיחזור. הרוסי אומר, אידי. החייל האמריקאי מקבל את הנשק נגד הרוסי. הרוסי מקבל את הנשק נגד האמריקאי. הוא אומר לו, תיקח לו את הנשק. והם לקחו לו את הנשק ושלחו אותו. שלחו אותו, אז במקום החייל כבר באו 2 טנקים. ונעמדו מול השער, עם התותחים לשער, סגרו. אז הרוסים נשכבו ממול השער, לגרמנים היה פנצרפאוסט, נשק אנטי-טנקי. נשכבו עם הנשק אנטי-טנקי מול התותחים, ומחכים. מחכים, פתאום הטנקים זזים הצידה, ובאו ג'יפ אמריקאי עם קצין רוסי. היה קציני קשר. והוא, חבר'ה, מה קרה לכם? אז הם סיפרו לו מה קרה. אז הוא חזר ואומר, מה אתם רוצים? אנשים רוצים לאכול. ואתם סגרתם עליהם, ממשיכים, לא נתתם כלום.
אז הביאו מכוניות עם אוכל של הצבא. מה יש צבא? שועית, בשר. אז כשהביאו מכוניות עם אוכל, אז הרופא של המחנה, האסיר, עלה על האוטו, וראה מה הביאו, הוא אומר, לא מקבלים את זה. האנשים האלה לא יכולים לאכול את זה. הם ימותו מזה. צריך אוכל עדין, צריך לחם לבן, צריך אוכל עדין, לא דברים כאלה, לאכול תכף אחרי שאנשים כמעט מתים. הם לקחו חזרה את האוכל, ואז הגיע בית חולים צבאי. והיה כבר עזרה רפואית, היה אוכל. מי אלה האנשים, אתה זוכר, היו אנשים ודאי שרצו מיד לאכול, היו אנשים שלא יכלו כבר לאכול. ולא יכלו לאכול. אז כל אחד קיבל דיאטה. מה הייתה בדיאטה הזאת? אלה שמצבם היה בריאותי בסדר, אז הם קיבלו דיאטה להשמנה. זה כלל מה, איזה אוכל? נקניק, בשר, שוקולד. אבל איך יכלו לאכול את הדברים האלה? אלה שיכלו לאכול. אלה שלא יכלו קיבלו חלב, דייסה, לחם לבן. מי היו האחיות שטיפלו? היה חיילים האמריקאים. והאחיות? חיילים אמריקאים. כן. והיו גם הסגל הרפואי של המחנה. הרופאים של המחנה, של האסירים. ואז התחילו להגיע מכל מיני ארצות, התחילו להגיע משלחות. באו מכוניות של הצבא הצרפתי ולקחו את כל הצרפתים. באו הבלגים ולקחו את הבלגים. באו ההולנדים, לקחו את ההולנדים. באו מכוניות טקסי גדולות, לימוזינות, ולקחו את הצוענים. את הצוענים דווקא בלימוזין? ככה באו הצוענים לקחת חיפשו קרובים שלהם. באו מנורווגיה, לקחו את הנורווגים. ועד אז לא ראית את זיגמונד? זיגמונד, כן. שמעתי שזיגמונד הגיע גם כן למחנה. אמרו לי באיזה... בוכנוולד. הלכתי לחפש את זיגמונד, הוא כבר לא היה. הוא הסתלק. ולא ראיתי אותו. כשהיינו בגרמניה, במחנה העקורים, שמעתי גם כן על איזשהו מחנה שזיגמונד נמצא שם. הלכתי לשם, זיגמונד כבר לא היה. הבנתי שהוא לא רוצה לראות אותי, כי הוא מתבייש. כי ראיתי אותו כשבתלונות. הוא לא הבין שזה יכול לקרוא לכל אחד, אבל הוא התבייש. מי בעצם שרד מאלה שאתה הגעת למחנה, אני מדברת לאושוויץ ולבונה כמובן, מי שרד איתך מההתחלה? היו עוד כאלה? יש בנתניה גר ינקל בלחמן, שהוא מרגע הראשון היה בבונה. הוא שרד, אח שלו שרד. זילברשטיין, ינקלה זילברשטיין שרד, הוא גם כן גר בראשון. הרמן שולמן, אח שלו שרד. מצאתי כמה חבר'ה. יש לי שאלה, בזכות מה אתה חושב? למי היה צ'אנס לשרוד במחנה הזה? אני מדברת על בונה. בונה, ינקלה זילברשטיין. או מה היה באנשים האלה? הוא היה צעיר. הוא היה צעיר. הוא היה כבר פחות או יותר ותיק כשאני הגעתי. הוא ידע גרמנית. הוא היה מתומאשוב מפולניה. אני זוכר שהוא בא יום אחד אליי. צלקי, תציג לי.
הוא נעשה קאפו. אני רוצה איזה בחור צעיר, זריז, שאפשר לסמוך עליו. נתתי לו את בלחמן, צבי בלחמן, הוא היה בגילי. מה התפקיד שלו היה אצלו? הוא היה שומר. כשבא גרמני הוא היה נותן סימן, אז ינקל היה מתחיל לצעוק, לעשות רעש גדול. זה היה, הם עשו את זה יחד, ואחרי שהגרמני הלך הוא ישב יחד עם האנשים. אחרי המלחמה, פה בארץ, ינקל הזה, הוא היה חבר של אלה שעבדו אצלו, שהוא היה הקאפו שלהם. בעפולה היה אחד, סיפרתי לך על זגג. הוא היה בבונה יחד איתי, הוא שרד הודות לזה שהוא ידע לעשות תמונות מזכוכית. אז היו כל מיני סיבות לאלה ששרדו. בשביל לשרד, קודם כל אתה אמרת קודם שהיית צריך להיות בלתי נראה. כן. זה תנאי ראשון, נכון? קודם כל היית צריך להיות בריאות טובה. כן. למה בריאות טובה? כי היו עושים לנו בהתחלה מקלחת, פעמיים, 3 פעמים בשבוע מקסימום, היו עושים לנו מקלחת. איך היה המקלחת? היינו רצים למקלחת ערומים, מים חמים, מים יותר חמים, מים קרים, מים יותר חמים, מים קרים, בסוף מים כמעט רותחים, החוצה, לשלג. מי שלא יחזיק מעמד, דלקת ריאות וזהו, הלך. ב-44 אפשר היה לחיות מספר חודשים עם האוכל שגרמנים נתנו לנו, בלי לקבל שום תוספת. כי העבודה הייתה קלה יותר, עבדו בבעלי מקצוע, נתנו לנו לישון יותר, לא עשו לנו מסדרים יותר, לא הרביצו לנו יותר. אתה חושב שלמזל? הדבר הראשון זה מזל. זאת אומרת, למזל יש תפקיד משלו, בהישרדות, בהישרדות. ברור. בלי מזל אין כלום. האם אנשים שהגיעו ממש מבית דתי עוד המשיכו להאמין? תלוי מתי. אלה שבאו ב-42, ינקל למשל, הוא היה דתי. הוא נשאר דתי, אבל הוא כבר דתי. כל הזמן במחנה גם? ידעתי. לא, הוא לא התפלל, אבל ידעתי שהוא מבית דתי מאוד. אבל הדת שלו זה היום על תנאי כבר. ובחיים? היום, בחיים. לפני, בעפולה עוד יום אחד הוא טלפן לי, היה לי בעפולה מספר הטלפון שלו, מעברה נעמד לי מספר הטלפון שלו. הוא התחתן, יש לו 2 בנים, לא, 2 הבנים לא התחתנו. זאת אומרת, כל אחד נשאר עם המכה שלו, באיזשהו מקום זה נשאר. עכשיו כשאני סיפרתי פה איך הגעתי למחתרת, אני ממש ראיתי את המיטה ואת הכל, כאילו אני חי בזה. אני לא יכול לברוח מזה. ניסית? לא יכול. כל חלום זה על המחנה שאני בורח, אני עושה. זה בתוכי, בפנים, אני נושא את זה, לא יכול לברוח מזה. נורמלי, כשמת מישהו יש לו חתול והחתול מת. משאיר לו צלקת.
אנחנו כולנו, כל הגוף, הכל צלקת. קיבלנו טיפול רפואי או משהו. מתי הבנת שאתה כולך מצולק? זה לקח לך זמן ודאי. אני כל הזמן ידעתי את זה. אני רואה דברים אחרת. הבן שלי אומר לי, אבא, לך יש מים ולחם, אתה כבר מבסוט. הפרופורציות שונות. כן? מה זה חשוב בחיים? בגדים יפים זה נגד מכות. אני רואה בן אדם, בלי לרצות, אני מעריך אותו, איך הוא היה מתנהג במחנה. איך אתה יודע? לפי מה? לפי האופי. אני לא יכול לברוח מזה. זאת אומרת שהמחנה לא עוזב אותך ולו לרגע אחד? לא. גם שהיית צעיר ו... גם שהייתי צעיר. שהתחלת בחיים חדשים ו... האושוויץ הזה רודף כל הזמן, לא עוזב אותי. אם אני שוכח, אחרי כמה, אני שוב פעם נזכר, שוב פעם חולם. ולמרות הכל אתה איש מלא חיים. למרות הכל צריך לחיות, צריך לעבוד, צריך להרוויח, צריך להקים משפחה. עם הזיכרונות האלה. כן. כשנדבר הלאה, ושנדבר על הארץ, אז אני באמת אשאל אותך אם אתה מאלה שדיברת עם אחרים. לא. הכל פנימה? אני סיפרתי לו קודם. למה אני לא דיברתי? למה? נגיע לזה. נכון. טוב, אנחנו בבורומנט. אחרי שבורומנט התחיל להתרוקן, אנחנו החלטנו, אני ואחי, אנחנו חוזרים לפולניה. אתה סיפרת, ואולי סיפרת לי, זה הרגע שהרגשתם שאיש לא מתעניין בכם. כן. מה זאת אומרת? אף אחד לא בא לשאול אותנו משהו, לקבל אותנו משהו. אף אחד, לא הפולנים, לא הרוסים, לא אף אחד לא התעניין בנו. לאחרים באו, לקחו אותם. המחנה מתרקם. יום אחד החלטתי עם אחי שאנחנו צריכים לחזור לפולניה. רצית לחזור הביתה? לדומברובה? לא, אין דומברובה, נשרף. כן, אבל השאלה שלי אם היה... לאן ללכת? לאן? אין לי לאן ללכת. הולך לפולניה. לחזור לפולניה, נראה שמה, אולי נמצא יהודים, נמצא. אני מתחיל ללכת לפולניה, לנסוע, תפסתי רכבת, מסע, כי לא היה רכבות, לא היה שום דבר. מסע שקצין יהודי, רוסי, בדרגה גבוהה, בא לקחת איזה מפעל, לפרק מפעל בגרמניה. הרוסים סחבו הכל מה שאפשר. איפה שהיו שני פסים, לקחו פס אחד. הם סוחרים הכל לרוסיה. מפרקים הכל מה שרק ניתן לפרק ומעבירים את זה לרוסיה. הוא בא לקחת איזה מפעל, אז יום אחד נסענו איתו כמה זמן. יום אחד הוא לקח, היה להם תת מקלע כזה כמו עוזי. הוא ירה. הוא אומר, אוהב אני לירות. הוא אומר, אתה בתור קצין בדרגה כזה גבוהה, עוד לא ירית מספיק? הוא אומר, איפה אני קצין? אני מהנדס במפעל. נתנו לי דרגה בשביל לקחת את המפעל הזה שיש לנו מפעל דומה ברוסיה. איתו
אחרי טלטולים רבים, הגענו לפולין. הגענו לקרקוב, נכנסנו לוועד היהודי שם, היה כבר ועד, המלחמה כבר נגמרה, לאן הגעתם? לאיזה עיר? לקרקוב. לקרקוב. קרקוב. איך אתה רואה, איך נראית לך? קרקוב לא נהרסה. קרקוב לא נהרסה, יש כבר קהילה יהודית. אני נכנס, מספר להם מאיפה באנו, ואנחנו רוצים לנסוע הביתה, לכיוון לב. אמרו לנו לא לנסוע, כי זה היה כבר פוגרום בקלץ, פוגרום בפולניה ליהודים, ובעיירה שלנו נשאר אחד חי. בדומברובה. בדומברובה. הוא הלך לקחת פרה שאבא שלו השאיר אצל גוי, עוד בהתחלת המלחמה מרוסיה. מישהו ירה בו דרך החלון, אף אחד לא ירה, איך ומתי הרגו אותו. באזור שלכם אין בכלל יהודים. לא כדאי לנסוע לשם. מה עושים? לאן הולכים? כשאתה חשבת על דומברובה, מה ציפית? לא, אתה ידעת אולי שהיא יש נשרפה. מישהו קרובים, מכירים, איזושהי קהילה שנתחיל מחדש. אין כלום, לא יכולים. מה עושים? בזמן המלחמה היינו בגרודנו, בגטו. גרודנו נשאר תחת כיבוש רוסי, העיר. החלטנו שאנחנו הולכים לגרודנו. הולכים כבר לקומנדנטורה הרוסית, ואומרים לנו שאנחנו רוצים לנסוע לגרודנו. מי אתם? מה אתם? רשמו את הכל, ותלכו למחנה איסוף. מחנה איסוף של אלה שרוצים לנסוע לרוסיה. אנחנו באים למחנה, אני מקבל פתק לגשת לסנצ'ייסט, לבדיקה רפואית. אני בא לבדיקה רפואית, יושבת בחורה בערך בגילי, אני הייתי בן 19 כבר, אני נכנס אליה לחדר, נותן לה את הפתק, היא יושבת מאחורי השולחן, טוב, תוריד מכנסיים. אני מוריד את המכנסיים, גם תחתונים. אני מוריד את התחתונים, קמה משולחן, ניגשת אליי, לוקחת ביד, נותנת לחיצה. מה, אתה יהודי? אמרתי, כן, חכה פה. יוצאת מהחדר, באה עם חדר מלא בנות, סמדריטיה, תראו, יהודי. זה הברוך הבא. זאת אומרת, באו הבחורות לצפות בך. כן. היא ראתה פתאום יהודי. כן. אחרי כמה ימים באו לחפש עובדים במחנה. והם מחפשים חשמלאים, אינסטלטורים, 2 אינסטלטורים, ומכונאים למכונות תפירה. יש כאן מספר חשמלאים, יש מספר מכונות תפירה, אז לאינסטלטורים... וזה היה כל זה בגרודנו. לא, זה בקרקוב. בקרקוב עדיין. לא, זה היה בקרקוב. בקומנדנטורה בקרקוב. אנחנו בתמימותנו עוד שואלים, כשהגיעו תעודות מגרודנו, זה לא יפריע שאנחנו עכשיו נלך לעבוד? לא, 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 ברגע שיגיעו תעודות יעבירו אתכם. טוב, אז אנחנו מתנדבים, אני ואחי, לעבוד בתור אינסטלטורים. הביאו אותנו לקטוביץ. בקטוביץ היה מחנה, בית.
מי העביר אתכם? הרוסים. הרוסים. היה שם בית שהם הקימו שם בית חרושת לתפירה. שם יש מכונות תפירה, וחצר גדולה עם צריפים מגורים, ובבוקר בא הרב סמל בנדרנקו, קראו לו, ועושה לנו מסדר. אנחנו מקבלים בגדים צבאיים, עושה לנו מסדר, ובא אזרח, לוקח את החשמלאים, הולך איתם, בא איש צבא, לוקח את המכונאים, הולך איתם, ובנדרנקו אומר, הרב סמל, מה אני אעשה איתכם? מה יש? אין לי עוד כלים בשביל אינסטלטור. ואחר כך הוא אומר, ברגים לסגור, אתה יודע? כן. טוב, אז תלך היום תעבוד עם החשמלאים. אני הולך, מחפש את החשמלאים, מוצא אותם, עומדים בחדר כל החשמלאים, והאזרח הזה שלקח אותם, מסביר להם מה עליהם לעשות. לעשות אינסטלציה למכונות התפירה. שאולם גדול עם מכונות תפירה, צריכים לעשות אינסטלציה. ואני שומע שאין לו מושג בכלל על מה אני מדבר. הוא מתבלבל, הוא רוצה להסביר איך לחבר, הוא מתבלבל. בסוף נמאס לי, אמרתי לו, בסדר, אנחנו כבר נעשה. מה? אתה יודע איך? אמרתי לו, כך וכך וכך וכך, יופי, הוא יראה לכם. אני כבר אומר להם איפה למתוח את החוטים, ואת החיבורים אני עושה. עבדתי יום שלם לעשות חיבורים למכונות. למחרת בבוקר קיבלנו כלים לאינסטלציה. אני ואחי הולכים לבדוק מה צריכים לתקן, איך אפשר לתקן דברי, בחצר שם, אינסטלציה. פתאום בא זה החשמלאי, האזרח, שחיפש אותה, איפה, ראיתם חשמלאי? לא ראינו חשמלאי. אתמול היה פה חשמלאי, הוא נעלם לי. הוא ראה אותי 2 דקות אולי. בסוף הוא הלך, לקח אחד שעבד איתי יחד, מביא אותו, הוא אומר, זה החשמלאי שעבד. אז למה אתה לא באת לעבוד היום? אני לא חשמלאי, אני אינסטלטור. קיבלתי כבר כלים לאינסטלציה. לא, אתה חשמלאי. אני אינסטלטור. הלך, חוזר עם חייל, המאיור רוצה אותך. נכנסתי למאיור, למה אתה לא רוצה לעבוד בתור חשמלאי? אמרתי, אני לא חשמלאי, אין לי שום תעודות לחשמל, וחשמל זה דבר מסוכן, אתה לא יכול לעבוד סתם בחשמל. אתה צריך תעודה. אמר, אבל אתה עבדת אתמול. כן, עבדת. מאיפה אתה יודע? אמרתי, עבדתי אצל סינן שוקר, אז אתה חשמלאי. עכשיו אתה לא פחדת שהרוסים יגייסו אותך לצבא? לא פחדתי, כי היה אחרי מלחמה כבר. בכל אופן, הם גייסו אנשים לצבא. כן. עדיין. כן. בעצם למה רצית לעבוד אצל הרוסים? כי רציתי לחזור לגרודנו. בגלל שהיית בזמנו בגטו בגרודנו? בגרודנו. מה הסיבות שרצית? השאלה בגרודנו היה קהילה יהודית גדולה מאוד. כן. אז אולי יש עוד יהודים בגרודנו. בפולניה אי אפשר, יש פוגרומים, יש פה, אז אני אלך לרוסיה. אבל היו עוד ערים כמו לודג', כמו... אבל אני שייך לחלק הזה. כן.
ואני מתחיל לעבוד בתור חשמלאי. כן, בקטוביץ. בקטוביץ. כשנסענו לשם, לקטוביץ, היה אוקראיני אחד באוטו שהוא היה חשמלאי. ואני שומע איך שהוא אומר לאחד מאוקראיני משלו, אני בחיים שלי לא ראיתי עוד ירייצ'יק, זאת יהודון, זה יהודי קטן, עובד. והוא מספר לי שאני, אתה יודע, אלה שתיים יהודים. זאת אומרת שאתה המשכת להרגיש כנטע זר, הרגשת, המשכת, האנטישמיות המשיכה, לפי הסיפור שלך, האנטישמיות המשיכה אחרי המלחמה. בפולניה עוד יותר חזק מה שלפני המלחמה. ברוסיה האנטישמיות היה אסורה לפי החוק. אז אני לא עניתי לו, אני כבר עובד כחשמלאי. אחרי כמה ימים אני כבר באופן רסמי הבוס שלו. את זה שהיה אחראי על החשמל, לקחו אותו ואני כבר סטארשי אלקטריק. ועד כמה זמן נשארת בקטוביצה? חכי, בקטוביץ. אל תפריעי. אני עובד כבר, יום אחד אני שומע אותו, הוא מדבר, סמטריטיה, יהודי, צעיר אבל ערמומי, הוא כבר נסע למנהל. זה שהוא לא יודע, הוא חשמלאי או לא יודע חשמל, זה הוא לא לקח, יהודי ערמומי. אבל חשבתי לי, זה הקטנים. הגדולים זה משהו אחר. יום אחד בא האחראי על המכונאים, חייל, הוא אומר לי שהוא נוסע לבית חרושת, איפה שפרקו את הבית חרושת, הרי ליגניץ. וליגניץ היה בית חרושת ששם הרוסים העבירו אותו מליגניץ לקטוביץ, שהפולנים לא יגידו שזה בית חרושת של הגרמנים, שהם הביאו. אז הוא נוסע לליגניץ לראות מה אפשר עוד לקחת שם. אם אני רוצה לנסוע, קיבלנו 2 מכוניות, מסע, ואנחנו נוסעים לליגניץ. הגענו לליגניץ, מפעל ענק. זה היה מפעל שתפרו בגדים לצבא הגרמני. עד אז לא הבנתי איך הצבא הגרמני תמיד לבש בגדים יפים. בליגניץ היה מפעל שהיו מביאים את הבגדים שלה מהחזית ומכל המקומות למפעל. שם היו מחפשים את זה, מורידים את הכיסים ואת הכפתורים, קוראים את הבד חתיכה לצמר, טובים חוטים חדשים, צובעים מחדש ותופרים בגדים חדשים. זה היה מפעל שיצא בגדים לצבא הגרמני. אני עובר בכל המחלקות, בחדר אחד אני מוצא 3 מכונות לתפירת כפתורים ולולאות. ואצלנו בקטוביץ ישבו בחדר 50 בנות ותפרו כפתורים ולולאות. יחידה של תיקונים. אבל זה היה מסונף לצבא הרוסי, נכון? כן. המפקד היה מפקד היחידה, זה צבא, חייל. אבל לא עברתם אימונים או משהו כזה? שום דבר, לקחו אותנו לעבודת פרח, לעבודת חינם. כי אז אנחנו תפרנו בגדים לצבא הרוסי, לבריאות. כן. צבא הרוסי, שכל חייל שהשתחרר מהצבא,
היה מקבל 2 חליפות חדשות, אבל צבאיות. וזה ישבו ותפרו בגדים לחיילים הרוסים שיוכלו להשתחרר. זה היה הבית מלאכה הזה. יום אחד, כן, הוא עבר כל יום, הוא כבר לא שם לב אליי. הוא אומר, הוא הפסיק להגיד כבר עמכו. יום אחד קורא לי המאיור, בבית על ידינו היה גם בית ריק שהגרמנים עזבו. שם יש צבא פולני. תיכנס לבית ותבדוק שם את החשמל, את המים, אם הכל בסדר. אני יוצא את הכביש, כי בדרך החצר אי אפשר היה להיכנס. בא לבית הזה, עומד חייל פולני עם מדים של הצבא הפולני. עלה על הדלת עם תת מקלע, אני ניגש אליו, ואני אומר לו בפולנית שנשלחתי על ידי מחזאי צוקזדאי, אני רואה שהוא לא מבין אותי. אני עובר לרוסית. אומר לי, הרי אתה יודע לדבר כמו בן אדם, מה אתה מקשקש? אמרתי לו ברוסית, מה באתי? הוא מרים רגל, לא היה חשמל עוד בבית, אבל הוא עמד על פעמון. כשהרים את הרגל, התחיל לצלצל בפנים פעמון. בא עוד חייל בריצה, עם תת מקלע דרוך, הוא מסביר לו שאני צריך, לקח אותי, היה גנרל פולני, בא להתגורר שם. אני נכנס עם החייל לגנרל הפולני, מתחיל לדבר איתו פולנית, וגם הוא לא יודע פולנית. אני עובר לרוסית, הוא נותן לחייל שילך איתי, הוא לא סמך עליי. חייל שילך איתי לבדוק את המים, את החשמל, את הכל. בדקתי הכל, כל מנורה היה כתוב עליה לאן היא שייכת. כל פקק היה כתוב לאן הוא שייך. הברז במרתף היה סגור, פתחתי את הברז, סגרתי את העורקה, בדקתי את כל הברזים, הכל היה במקום בסדר, וחייל הולך איתי כל הזמן שומר עליי. אני נכנס לגנרל, אומר לו, הכל מוכן, יש לך מים חמים, מים קרים, חשמל. הוא לא מאמין, הוא הולך לבדוק. נכנס כל חדר וחדר, מדליק את החשמל עם בוער החשמל. לא הספקתי להגיד לו. נכנסנו למקלחת, אמרתי לו, פה זה המקלחת, ככה יש פה חימום בגז, נדלק הגז, יש מים חמים, והיה שם בידה. תסלחו לי, עכשיו אני אדבר גסויות. הוא ניגש לבידה, נותן משיכה, מקבל זרם מים בפרצוף. מתחיל לקלל, מה עשית? שואל את הכהן, מה זה? אמרתי, זה בידה. שואל את הכהן בידה, מה זה בידה? זה בית שימוש לנשים. מה בית שימוש לנשים? שואל את הכהן, מה זה? אמרתי, זה בשלוחות את הווגינה. אוח, זונות על מה הם חושבים. והוא גנרל. זה נתן לי כאילו סתירת לחי. זה עוד לא מספיק. אני חושבת, מיקי. לא, זה עוד לא מספיק. יום אחד בא אחי ואומר לי, המקלחת
מקלחת. מה זה היה מקלחת? שמו דוד גדול, בנו מסביב תנור, ומחממים את המים, והבנות באות להתרחץ, יש ספסלים מסביב, וזה חדר מדרגה אחת לרדת, שם מתרחצים. אבל שם זה לא היה בנוי בשביל דבר כזה, הביוב לא קולט את המים. והאחי בא ואומר, צלקי, יש לי פה בעיה, אני מנקה לנקות את הביוב, החוט ברזל שאני תופך של הקנליזציה עובר, אבל המים לא יורדים. אני חושב, מה יכול להיות? בטח נכנס איזה סמרטוט או משהו, והחוט עובר. בקיצור, אתה סידרת את זה. לא, זה לא הבעיה הזו. הבעיה היא זו שאני מצאתי כבל, ואני חושב שאם אני סובב את הכבל, הוא יתפוס את הסמרטוט. אז הייתה לך תושייה לכל הדברים האלה. זה לא, זה דבר משני. אני חוזר למקלחת, שמה המים יורדים כבר מהדלת, יוצאים החוצה. אני דופק בדלת, ואומר לה, בנות, תתלבשנה, אני רוצה להיכנס לפתוח את הביוב. התשובה שאני מקבל, תיכנס, אנחנו לא נעשה לך שום דבר. אני שוב פעם אומר, תתלבשנה, אני רוצה להיכנס. תיכנס, אנחנו לא נעשה לך שום דבר. מה אתה מפחד? אני לאט לאט פותח את הדלת. היו כאלה שהסתתפו עם הגב, היו כאלה שהמשיכו להתרחץ, עומדים כבר על הספסלים, בפנים עומדים מים, אני נכנס, פותח את הביוב, המים מתחילים לרדת, אבל לי זה שוב פעם נתן, ואמרתי די. בין האנשים כאלה אני לא נשאר. אני צריך מדינה משלי. אז אני מדבר עם אחי, ואנחנו מחליטים להתקשר עם הבריחה. עם ארגון הבריחה. פה בואו נסיים, מיקי. עובר... רגע. רגע, לא. איך היא? רק רגע, מיקי. אני כבר מחכה על יד הגדר. עובר היהודי שמחפש יהודים, הוא לא אומר כבר שום דבר, אני אומר לו, עמכו. ככה הייתם אומרים אחד לשני, עמכו? זה הסיסמה לחפש יהודים. אני אומר, עמכו. הוא מסתכל עליי. אני אומר לו, מה אתה מסתכל? אני יהודי. אתה יהודי? ואז ככה יצרנו קשר, והוא מצא לנו מקומות. אז אחי אמר לי, הוא ב3 שנים יותר מבוגר ממני, צלקי, אני רוצה להיות עצמאי. הוא הלך לקיבוץ עם יותר מבוגרים, ואני הלכתי לקיבוץ יותר צעיר. איפה זה היה? על יד קטוביץ'? אנחנו חזרנו, אני חזרתי לקרקוב, הוא ניסה למקום אחר. איך אתם באמת שני אחים שבסוף נפרדים אחרי שהייתם כל כך הרבה זמן ביחד? כי הוא אמר לי שהוא לא צריך מטפלת יותר. הוא רצה להשתחרר ממך. קצת עצמאות. עצמאות, ככה נפרדנו.